מעט רגע, יש לו משהו להגיד לך, לגברבר פה. אין, מה לא עושים בשביל הצעת נישואין? מה לא עושים? מה לא עושים? מזל שלא הביא אותי על מסוק. מה קורה נשמה? עכשיו סטרית. מה? מזל טוב סיימת תואר, נכון? איך אני יודעת? לא, אני מתה. מה קורה? חיים שלי. קיצור, בגלל שאת סיימת תואר זה קודם כל פרחים. חיים שלי, זה לא נורמלי. הורג של החזיר, אלייך לעשות לך בדיחות. ואת ים תואר, זהו זמן לחגיגות. כל היום עובדת פילאטיס מכשירים. יום באינסטגרם מקצור את התרגילים. נו, מה עם השיר? חכי עכשיו. מה זה? היי, אם תושיט מאחורה, וואליה, איך היא תתעצבן. חייבת מקדימה, זו סתם שלנו, כן, כן, כן. זה מכונת ניקיון מרוקאית אסלית, יש לך פריטה, אויה. רגע, ואת הנרגילה כמו אומר אדם לא משחררת. חוצת חתונה של החיים, זה עובד בהצלה חפף. את שומעת רגע? יש לו משהו להגיד לך, לגברבר פה. כבשה הוא הביא לה, כבשה אימא'לה, אני לא עומדת בזה. יאו! אין לי מילים.